שבוע טוב, שלום עליכם. מספר הרב יוסף הרטמן שליטה שבשנת טוב שנחוף הוא ישב בהתוועדות אצל המשפיע של תואם חתמימים בלוד לבשלם חיים קסלמן, ובאמצע ההתוועדות שהם ישבו נכנס פתאום יהודי זקן עם זקן לבן, ורב שלם חיים אמר, או, שלום עליכם. ואז הרב הרטמן שאל את אחד הבחורים, תגידו, מי זה? אז אמרו לו, זה החסיד רב אברום פריז, והוא מביא עכשיו דמי חנוכה מהרבי. מספר הרב יוסף הרטמן שהרב אברום פריז הביא לכולם מטבעות לירות מהרבה, והעירת כבוד, הרוממות, הקדושה, מה שהוא הרגיש באותם רגעים, הוא הרגיש ממש חיבור שהוא רוצה להיות ממש מקושר לרבה, דרך חסיד של הרבי. עכשיו תארו לכם, מי שקיבל מהרבי באופן אישי דמי חנוכה, עד כמה הוא מרגיש קשור ומחובר לרבה, שהרבה נתן לו בעצמו דמי חנוכה. בשנת תשכ"א, הרבי שלח דמי חנוכה לכל הבחורים שיעשו מבחנים בחסידות. מי שילמד מבחן בחסידות ויבחן, הרבי כתב, לא משנה התוצאות, אתם שומעים? לא משנה התוצאות, העיקר שיבחנו, מי שיבחן יקבל דמי חנוכה. באותה שנה הרבי רצה שיהיה גם כן עשייה ולתת משהו כדי לקבל את הדמי חנוכה. קראתי סיפור שבשנת תשכ"ד ד' בחודש מר חשוון נכנסה ילדה, הבת של רחל זמיר, לרבה ליחידות, ואז הרבה נתן לה דולר ואמר לה, הרי אנחנו לא נתראה בחנוכה, אז אני כבר נותן לך מראש דמי חנוכה. חשבתי היום בשיעור שלנו לדבר על העניין למה ומדוע נותנים דמי חנוכה. ברור שמנהג ישראל זה תורה, ואם ראינו אצל רבותינו נשיאינו שבנר החמישי של חנוכה הם חילקו, אז ודאי שזה עניין גדול, זה כבר מספיק לנו תשובה. אבל מעניין לראות עוד כמה טעמים וסיבות שכתובים במקורות, למה מחלקים דמי חנוכה. הרב של פרנקפורט דה אודר, רבי יוסף תאומים, שחיבר את החיבור פרי מגודים, כותב, על שלושה דברים העולם עומד. על מה העולם עומד? על התורה, ועל העבודה, ועל גמילות חסדים. אז כל המצוות של חנוכה אנחנו רואים רמז לשלושה הדברים שעליהם העולם עומד. תורה, כתוב כי נר מצווה ותורה, או מדליקים נרות חנוכה, זה רמז לתורה. תפילה, יש לנו כמובן את הלל ועל הניסים, ומתפללים, יש הלל, ניסים ונפלאות, משבחים להודות ולהלל לשמך הגדול. מה עם גמילות חסדים? גמילות חסדים זה אדמי חנוכה, מעות חנוכה, או שנותנים לתלמידי חכמים, או שנותנים לילדים, ולכן יש לנו בחנוכה את כל השלושה דברים, תורה, עבודה וגמילות חסדים. את זה אומר הפרי מגודים. ראיתי עוד פירוש של בעל הכנסת יחזקאל. הכנסת יחזקאל היה רב באלטונה, ליד המבורג. בעל הכנסת יחזקאל, רבי יחזקאל קצינלה בויגן, הוא כותב, למה צריך לתת דמי חנוכה? כי יש כמו בפורים שאנשים מתחפשים כדי לבוא לבקש צדקה כי לא נעים להם, אז רוצים שיהיה בחנוכה נעים לעניים. כדי שיהיה נעים לעניים, אז מחלקים לכולם דמי חנוכה, גם לילדים, גם למבוגרים, אז כל מי שבא, במקום להגיד לו תרומה, צדקה, שנורר, חנוכה גלד, זה תמיד מאוד מאוד יפה, זה תמיד נעים, זה הרגשה טובה, כל אחד רוצה דמי חנוכה. דמי חנוכה זה דבר נעים לקבל, זה דבר נעים לתת, זה הסיבה שאומר הכנסת יחזקאל. ביום החמישי של חנוכה נהגו בהרבה קהילות חסידים לתת לכל המשפחה דמי חנוכה. בחבד, בוויז'ניץ, בלילוב, בקליב, אפילו מחוגים אחרים כמו הסטייפלר, רבי יעקב קניאבסקי, גם נהג ביום החמישי לתת דמי חנוכה לילדים. למה דווקא ביום החמישי? מה יש מיוחד ביום החמישי של חנוכה? למה לא בראשון? למה לא ביום האחרון? ביום השמיני? התשובה היא, היום החמישי של חנוכה אף פעם לא יוצא בשבת. ומכיוון שזה יום ברור, סמוך ובטוח, שזה אף פעם לא יוצא בשבת,
קבעו אותו ליום של אסיפה משפחתית, של זבח משפחה, ואז כדי לשמח את כולם נותנים גם כדמי חנוכה. הרבי מגור, בעל החידוש הערים, נותן הסבר למה נותנים דמי חנוכה, כי כתוב אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד, יפה מאוד. אורך ימים בימינה, כשנכנסים הביתה, אז בפתח, מה יש בצד ימין? מזוזה. אורך ימים בימינה, איפה נמצאת החנוכיה? בשמאל. אז מכיוון שבשמאלה עושר וכבוד, אנחנו כבר מתחילים ממש ליישם מעשה בפועל את העושר וכבוד. נותנים דמי חנוכה כדי לרמז שמי ששומר תורה ומצוות, יש לו גם כן אורך יומים בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד. אנחנו רואים שזה מביא ממש בפועל עשירות. מי שמקפיד על נר, על נר חנוכה, וכתוב הרגיל בנר, הוויין לו בנים תלמידי חכמים. מי שמקפיד על נרות חנוכה, וגם על נרות שבת, יש לו ילדים תלמידי חכמים, כי זה אור. כי הוא תמיד בבית מראה את הרוחניות, את החשיבות של החיים הרוחנית, ולא רק את החשיבות הגשמית. אז מכיוון שצריך להראות גם כן לילדים בחינוך את החשיבות של הממון, שאפשר לעשות עם זה צדקה ומעשים טובים וגמילות חסדים ולחיות מזה טוב, זה יפה מאוד. זה מביא אותנו לסיבה. אז איזה סיבות יש לנו? בוא נחזור. סיבה ראשונה של הפרי מגודים, של השלושה דברים העולם עומד, ולמה מביאים דמי חנוכה בגלל זה? שכנים לתשע? לא, בגלל הפרי מגודים, שצריך שלושה דברים העולם עומד. תורה מה זה? נר מצווה ותורה אור. תפילה מה יש לנו? עבודה הלל, הלל וגמילות חסדים, דמי חנוכה. הסיבה השנייה של הכנסת יחזקאל, שיהיה נעים לעניים. איך עושים שיהיה להם נעים? מי רוצה להגיד? נותנים לכולם. יפה. באיזה יום ומדוע מחלקים דמי חנוכה ובאיזה עוד חסידויות עושים את זה? יום חמישייה, ועושים את זה גם ברוז'ין וב... לא, ברוז'ין לא סיפרתי. חב"ד, ויז'ניץ. חב"ד, ויז'ניץ. ללוב. סטייפלר. סטייפלר. גם ב... עוד אחד הזכרנו? קליב. ראיתם את הרבי מקליב פעם? לא. זה יהודי ככה עם פאות שאין לו זקן, של... אה, כן, כן. אז ראית אותו. הוא מאצלכם, מהונגריה, הוא שר את הסולוקוקוש. כן. זה הרבי מקליב, הוא גם כן מחלק את ה... את הדמי חנוכה באיזה יום? חמישי. למה? כי זה אחר מיוצא בשבת. יפה מאוד. מה אומר הרבי מגור? למה מחלקים דמי חנוכה? מה הסיבה שהוא נותן? אורך ימים בימינה? בשמאלה או שווה חבות. פסוק ממשלי ג'. מה הפירוש בשמאלה או שווה חבות? מה עומד בצד שמאל? החנוכיה. החנוכיה, יפה מאוד. הסבר הבא, הסבר חמישי. המגן אברהם אומר, כל המצוות, כל החגים, מפזרים הרבה כסף. פסח, מצות, כלים לבית, ניקיונות, עולה הרבה כסף. פסח, עולה הרבה כסף סוכות, דלת מינים, סוכה, חגים, אוכל, חלות. חנוכה זה חג שלא עולה כלום. מה עולה? קצת שמן, קצת חנוכיה, זה לא עולה כסף. אז כדי להדיר, להאהיב ולחבב את המצווה, מוסיפים כסף ממש כדי לאהוב את החג. פשוט לחבר, לפרסם, לסמכם, מכיוון שבחנוכה אין הוצאות. אז מכיוון שבחנוכה אין הוצאות ורוצים שהמצווה הזאת תהיה מאוד מאוד גדולה, לכן בחנוכה נותנים גם כן דמי חנוכה. סיבה אחרונה, שישית, יש עוד הרבה סיבות, אבל אני בחרתי דווקא שש סיבות. סיבה אחרונה מגיע מהחתם סופר. החתם סופר תמיד חתם על עצמו, מוישה סויפר מפפדם, מפרנקפורט דה מיין. הוא נולד פה בפרנקפורט, וכל החיים שלו הוא כתב מוישה סויפר מפפדם. הוא מאוד הכיר תודה למקום איפה שהוא נולד. והחתם סופר כותב דבר מאוד יפה. עכשיו אמרנו במוצאי שבת, והיא נועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כהננו עלינו, ומעשה ידינו כהננו. כשיהודי יוצא מהפתח, יכול להיות לו בפתח שלוש מצוות. ראשי תיבות, נועם. איזה מצוות יכולות להיות בפתח? נון, מה זה? נר. מם,
מה זה? מזוזה. מזוזה ועין? שנותנים צדקה למי? אני. אני, יפה. אז אומר החתם סופר, שמכיוון שצריך לשים את החנוכיה בפתח ביתו, לכן אנחנו רואים שיש מי שרוצה נועם השם בביתו, תמיד צריך שיהיה לו בפתח נר, אני ומזוזה. זה המצוות שאנחנו שמים בפתח. עכשיו אני אקריא לכם שיחה קצרה של הרבי, מחפחת כסלב, תשמ"ט. מנהג ישראל לתת לילדי ישראל דמי חנוכה. חייבים להדגיש שעיקר הכוונה בנתינת דמי חנוכה היא לתת לילדים אפשרות להוסיף במצוות צדקה. יפה מאוד. נכון שנותנים את הכסף באופן שהוא הופך להיות רכושם, אבל שמגיע כסף כזה של ילד יהודי, מציווס השם, מכיוון שזה כסף שהוא לא חשב שיגיע לידו, ברור שזה שהוא יכול לתת צדקה. שהרי לאמיתו של דבר, למה צריך ילד יהודי כסף? ההורים שלו מספקים לו את כל צרכיו, לחם, לאכול, ובגד, ללבוש, ובית, לגור בו, והם קונים לו ספרים, לקרוא, ללמוד, ואם כן, עיקר הצורך שיש לו בכסף הוא כדי לעשות מצוות, החל במצוות צדקה. דבר הזה מקבל משמעות מיוחדת לעוד דברי אדמו"ר הזקן, שלמרות שבכלל יש לצדקה שיעור, איזה שיעור יש לצדקה? כמה צדקה צריך לצאת? מקסימום שליש, אבל לא מעשר בדרך כלל. מעשר או? חומש. חומש, יפה מאוד. הרי בזמנים שלנו, יש לתת יותר מחומש, כדי לבטל את כל הדברים הרעים. ולכן ילד שמקבל צדקה, כמה שהוא מקבל יותר צדקה, הוא יכול יותר להוציא. בשנים האחרונות, הרבי תמיד לימד אותנו שלתת לילד מספיק כסף, שיכול לחלק את זה לשלושה דברים את הכסף. למה לחלק? למה הייתם אומרים אחד לצדקה? אחד לעניים. צדקה זה עניים. ספרים. שיקנה מה שהוא רוצה, למשל ספרים. ודבר שלישי, מה מאוד חשוב לעשות עם ממון? לשמור. לשמור, מה זה לחסוך? לא לבזבז. למה לא לבזבז? אולי זה יהיה מישהו קמצן, אם הוא לא מבזבז. שילמד. מה ההבדל בין קמצן לחסכן? קמצן זה מי שלא נותן, חסכן זה מי שחסכן. אבל שתיים לא נותנים. גם החסכן לא נותן וגם הקמצן לא נותן. החסכן לא נותן לעצמו, הקמצן לא נותן לחסכן. למה, הקמצן לא נותן לאף אחד וגם החסכן לא נותן לאף אחד, שתיים משאירים את הכסף בבית. למה, החסכן לא נותן צדקה? הוא נותן צדקה. אבל הוא חוסך את מה שנשאר. התשובה היא פשוטה. קמצן זה מישהו שהכסף שולט עליו. חסכן זה מישהו שהוא שולט על הכסף. שולט על הכסף. לכן צריך ללמד את הילד, לא שהכסף ישלוט עליו, אלא שהוא ישלוט על הכסף. לכן נותנים לילד ממון, סומכים עליו, ואומרים לו שכסף זה דבר טוב, זה מטבע של אש. כסף יכול לחבר, כסף מקל, כסף נותן דברים טובים, כסף יכול לעזור לבנות בית כנסת, לתרום ספר תורה. אפשר לעשות עם זה המון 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 דברים טובים. שהשם יעזור, שנזכה עוד השנה בחנוכה, לקבל דמי חנוכה, מהרבי, תגידו אמן.